בום, התחלנו. יש. יופי, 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 מעולה. חזרנו לפודקאסט. כן, האמת ששבוע שעבר אני הוצאתי את הפרק של כמה עולה לפתוח מועדון קרוספיט, וההתעסקות בזה אתה הולכת לצלם וזה, זה לא כמו אני עושה פודקאסט מול המיקרופון בבית ועם כוס קפה, אז זה הוציא אותי קצת מהלופ. אבל היום אנחנו עם רובי, רובי מאוניקס. רציתי להגיד קרוספיט אוניקס ולא אמרתי, כי אתם כבר לא, וזה בדיוק מה שאנחנו יכולים לדבר עליו. אנחנו יכולים לדבר היום על איך מועדון קרוספיט שעבד, רץ, היה קרוספיט, לא יודע, אני לא יודע בדיוק מה הייתם עושים שם, הפך למועדון שהוא לא אפילייטד עם שיטה שהיא יותר לכיוון, דיברנו על זה קצת לפני, פונקשנל בודי בילדינג, או לא יודע, קראת לזה ועוד כמה שמות, והיום אולי אנחנו אפילו נצליח למצוא לזה את השם המושלם היום בפודקאסט, אז אנחנו גם נדבר קצת על מה זה כאילו, למה לעשות את האפיליאציה, למה עשית את זה, גם על מה אתם עושים היום במועדון, קצת עליך למי שלא מכיר אותך, ונראה לי לנו פשוט אחלה פודקאסט על כושר. יאללה, let's go. אז רובי, נראה לי נתחיל מזה שפשוט ספר קצת על עצמך. יאללה, אז אני רובי, בן 26 משום, נשוי לשחר, נשוי זה נשמע כבד, נשוי לשחר, לא, בן 26 נשוי. הקמנו פה מועדון כושר בשום לפני 3+ שנים, התחלנו אותו כמועדון קרוספיט, מניתי מתחרה בכושר גופני בארץ, אז היה תחרות כושר גופני, היום כבר קוראים לזה תחרות קרוספיט, כל אחד בזה. הפכנו מהר מאוד את המועדון ללא מועדון קרוספיט, מועדון בשיטה שלי, הבנו שהשיטת אימונים שאני בונה היא לא קרוספיט, והרבה פעמים מצאתי את עצמי מתחבא מאחורי כזה, תבואו, אנחנו עושים שיטת אימון מיוחדת שהיא פיתוח גוף פונקציונלי, והיא סופר משהו מיוחד שרובי עושה על פול בדי, כוח וקונדישנינג, שזה עבודה של אירובי בתרגילי כוח, הרבה עבודת ליבה, אבל ואז, אבל אתם לא קרוספיט, אני מצאתי את עצמי מתחבא מאחורי השם כזה של, כאילו אני לא זה, אתם פחדו לבוא, למרות שכאילו זה השם, עד שיום אחד עצרנו ואמרתי, רגע פאק איט, זה לא זה, אני עושה פה הרבה יותר משהו שאני מאמין בו, שהוא שונה, שהוא באמת שילוב של כמה יכולות. קרוספיט יותר שמת את הדגש על, אני קורא לזה פרפורמנס, לתת אולי תוצאה בכל אימון, או כזה חפש את האינטנסיביות. אנחנו בונים תוכנית, יש לה זה להרגיש טוב, להיראות טוב ולהיראות מזה. להצליח בזה כדרך חיים. זה מאוד שונה, וזהו, זו אותה תוכנית שאני רץ איתה כבר 4 שנים, פשוט עכשיו היא הרבה יותר מתחדדת לזה שאנחנו כבר לא מועדון קרוספיט, ובאמת התוכנית היא על שמי, זה מה שאני בונה, זה בגדול. כאילו, אבל אוניק זה לא רובי. נכון, אז אוניק זה המועדון, והתוכנית עצמה זה על השם שלי. זהו, אז התוכנית האימונים שלנו הקלאסית בנויה לפתח את המרכיבי כושר החשובים הרלוונטיים לנו, תוך כדי ליהנות מזה ולא לחפש רק עכשיו איזה תוצאות של טוב, טוב, אז זה יותר מדי טוק כזה של, אתה יודע, אני פה, באתי לספר לכם מה אני עושה במון, תכלס מה אתם עושים? מה שאני רואה אותך עושה, אני רואה אותך עושה הרבה שפגטים בבייספ קרלס, זה מה שאני רואה, ואתה חתום, אתה נראה כמו איזה מרקוס פיל ישראלי עכשיו. במיוחד שאתה בפאמפ, אתה גם מסתלם רק בפאמפ, אתה התחלת לעשות מה שהוא עושה, אני רואה את זה, אתה מסתלם בפאמפ, רואים לך את הורידים, אתה נראה כמו דיקסקין. האמת, תשאל את שחר, אני מצטלם איך שאני, אבל פשוט זה כנראה עובד, אבל לא, אני צוחק, האמת שזה מצחיק שאתה אומר, כי באחד מהתחרויות ב-RFA'ים שהתכוננתי, אז עשיתי איזה חימום בצד, עכשיו אני מאמין מאוד במובמנט כזה, ולא דווקא נכת על הקלאסי, ואז מישהו בא אליי הציד, אני כזה, תודה רבה. תודה רבה, אני אקח את זה כמחמאה. לגמרי, לא, לגמרי. אולי זה התחילת הדרך. תשמע, מרקוס פילו זה כאילו זה שהמציא את המושג functional bodybuilding, אז אין סיבה לא לקח את זה כמחמאה. לגמרי, אז התוכנית שלי באמת דומה למה שהוא עושה. אני יותר עובד בשיטה של full body, הוא יותר כזה בקלאסי של בידוד כזה חלקים בגוף פר יום.
אני לא מאמין בזה, כי אז אני מביא את זה למתאמן שהוא לא רגיל עכשיו לעומס מטורף, אתה עושה לו סוג של לג דיי, ואדם לא הולך שלושה ימים. אני אגיד לך, אבל מאיפה זה מגיע, כאילו מרקוס פילי הוא יוצא אופקס, ובאופקס הם כאילו ממש מקטלגים למי מגיע מה, ואז מתאמן מתחיל, שזה בערך עד, לא יודע, כמה שנים טובות בתוך שגרת אימוני התנגדות, זה יהיה כאילו הספליט יהיה פול בדי, גם הוא מתאמן כאילו 5 פעמים בשבוע. הספליט יהיה פול בדי, מתאמן בינוני כזה, את האינטרמידיאט, שזה איפשהו רובנו, זה יהיה כזה ספליט שהוא A-B, אבל כאילו פאטרנס כזה הינג' פוש, סקוואט פול, אתה כזה, ומתאמן שהוא אדוונס, כאילו מישהו עכשיו לא מתאמן לחצי גמר, קלוסט גיימס, יהיה לו ספליט כאילו פאטרנס, אבל כאילו A-B-C-D-E-F-G. כן, כאילו היום אנחנו עושים כאילו קוואז, עוד רגליים תוכלים. אז אצל פילי זה כמעט תמיד הוא ילך לאינטרמידיאט בתוכניות הקבוצתיות שלו, ואז הוא עושה את ה-AB כזה, יש כזה איזה הינג' ופוש, ואז הוא משחק עם זה כאילו. מה שאני עושה זה קודם כל הרבה יותר פול בדי, אני עושה הרבה יותר פול בדי, כי אני, מכמה סיבות, קודם כל התחלנו באיך האימון בנוי, האימון הקלאסי שלי בנוי מ4 חלקים לרוב, שיש לי חלק אחד שאני עובד בו על יותר כוח פאמפ כזה, אני קורא לזה, בייספס, טרייספס, או איך שאתה לא יודעת להגיד לזה, אבל כוח שהוא פשוט, מאוד כיף לעשות אותו, מגיעים כזה לפאמפ מאוד מהיר, זה יכול להיות איזה סופרסט שכולל מתח ואיזה עבודת בייספס, זה יכול להיות לחיצות, סטייל בין חדר כושר לדברים שאתה עושה כזה על או ליבה כזה על הרצפה, עם אולווים, ויאפסים, או ליבה כזה על המתח שאתה עושה הרמות ברכיים, משקל. לא, עושים חימום קצר, אבל אז אתה נכנס לזה, ואז זה גם מאוד מחמם אותך להמשך האימון, גם מאוד מפמפם אותך וזה מגיף. לפעמים אני גם מסיים עם החלק הזה את האימון, אבל אני חשוב לי שכן יהיה את החלק הזה באימון, כי הוא א' עוזר מאוד, אם זה בחימום אז להכניס את הגוף לפעילות, אם זה בסוף אז לצאת בתחושה טובה וכיפית, באימוני כוח שהם רק כוח אז אני שם את זה בסוף, אבל כמעט כל אימון יתחיל בחלק הזה, הוא כוח כזה של 8-10 דקות שאנחנו מפמפמים את הגוף, קצת בידוד שרירים, תחושה טובה, וזה גם מכין אותנו להמשך, מכניס אותנו בטוב לאימון. החלק הבא יהיה כוח יותר מרכזי, יותר משמעותי, שם אני אקח אולי איזה סקווט כבד, דדליפט כבד, בהתאמה למה שהיה בחלק הראשון, יכול להיות זה יכלול את מה שכן עשינו בדיוק, כאילו על שרירים שהם יותר, פשוט תנועות יותר גדולות, או שפשוט אני אקח את זה ממש לפול בדי, ואז ייגע בדברים אחרים, אבל אם לצורך העניין בסט הראשון של הפעם, עשיתי איזה סופר סט של, נגיד, מקבילים, עם פייספול ואולו, אז שם אולי אני אעשה, אולי אחד יותר סקווטים, ומשיכות, או שאני אלך על איזה סט של רק עכשיו איזה דדליפט עם עוד איזה נגיעה של בטן, כי אני אעשה כן יותר להתמקד, אבל אז אני מרוויח שגם יש לי איזה סוג של סט שהוא אסתטי, פונקציונלי, מאוד כיפי, מאוד חדר, לא חדר כושר, אבל מפמפם כזה, מוציא את השרירים, מרגיש טוב, עוזר במה שאנחנו רוצים וצריכים, ומצד שני גם כוח מרכזי שהוא כן התנגדות משקל משמעותי, כן איזה הרמה כבדה, עכשיו שלא תיטה, זה לא איזה סט קל, יכול להיות שגם אני אתן סופר סט עכשיו סופר קשוח לרגליים שהוא בנו יותר על סיבולת שריר, אבל הוא ייתן לי, אני תמיד חלק את זה לכמה חלקים ואז אני מרוויח מכל העולמות, שבשונה ממה שאני למדתי מאיפה שהרבה מועדוני נגיד קרוספיט מגיעים וזה כזה, זה כזה אתה בא ואז יש לך איזה 5x5 באקסקורט, אם אני מתאמן עכשיו שהוא לא סופר מתקדם, ולא יודע להגיע ב5x5 האלה ל-100 פלוס קילו, או לא יודע, למשקלים מאתגרים, אז כמעט ולא עשיתי כלום באימון, גם אם זה אומר שעשיתי קצת סקווטים, סבבה, אבל בעיקר מה שעשיתי זה משהו בחימום שהעלה לי את הדופק, ואז נחתי 3 דקות בין 5 ל-5 סקווטים עם עוד רק. ובמקום הזה אמרתי, פאק, זה כל כך לא הגיוני. מתאמן מגיע פעמים שבוע, צריך לקבל מנת כוח משמעותית. וזה לגמרי שינת התפיסה. זמן תחת עומס. בדיוק, אתה בסוף בא ל-45 עד 60 דקות של אימון. יכול להיות שאתה מתאמן להתקדם מגיע 5 פעמים שבוע. יכול להיות שאתה מתאמן מתחיל מגיע פעמיים. אבל אתה תקבל שם מנת כוח טובה. אז אחרי שאני עושה שני חלקים האלה, אני נכנס לחלק אחד שהוא יותר קונדישנינג, שהוא או חלק אחד או שניים. לפעמים זה מיקס, לפעמים אני מבודד קונדישנינג, ממש קלאסי, עושה את זה רובי של איזה 10-15 דקות, מכונות, פיצות בחבל, ריצה. אני ממש מדמה את זה, תחשבו שיצאתם עכשיו לרוץ 15 דקות, קצב מהיר, אתם רוצים לעבוד על עבודת סיבולת הקלאסית שלכם, וחלק אחד אני עושה אותו יותר מטקון סטייל, כאילו עבודה בדופק גבוה עם דמבל נגיד, או עם קטלבל, ואז גם פה, בחלק של הקונדישנינג, אני מרוויח זמן תחת עומס עם משקל, ואז זה יותר muscle endurance כזה, זה עדיין בגזרת אני עושה מטקון, אבל הרבה יותר
מחטא וסטטי, כיפי, ולאו דווקא עכשיו רק קשוח, אני מסיים גמור. עדיין יסיימו אצלי, כאילו, האימון, אתה מסיים אותו, לא עם הלשון בחוץ, אבל אתה עובד, אתה לא... אני שמגיע מתחרויות כושר גופני, עדיין מסיים אימונים, זה מה שאני נותן. בתחושה כזה של וואו, זה היה מטורף. אז כזה חצי ממנו יהיה עם דמבל, או עם זוג, או עם משקל, כאילו, יותר כזה מתקון כוח, וחצי יותר מתקון אירובי. ואז אני לקחתי 4 חלקים באימון, והגעתי לכל מה שחיפשתי. היה כוח אסתטי כיפי, היה כוח משמעותי, שזה בריאות, זה עבודה עם משקלים כבדים, וזה חשוב. היה קונדישנינג, עבודה אירובית קלאסית, והיה גם קונדישנינג מתקון, פונקציונלי כזה, כאילו שאני מרגיש שם את הכוח, ולא רק אני בדופק גבוה, אני לא יכול לנשום. איך כל זה נכנס בתוך שעה של אימון? או שזה מתפזר בין, כאילו, או שזה כאילו באימונים שונים. זה האימון הקלאסי, זה הבסיס. זה האימון הקלאסי, יש חימום, אחרי זה יש את הפאמפ סשן של, לא יודע, סייקל גובלט סקווטס לארבע ראשים בטמפו, ואז נכנס לסקווטים כבדים, או לא יודע, או סופרסט של נגיד עבודות כוח כזה יותר כבדה, דדליפט ובנץ', לא יודע, דדליפט וסטריק פרס, או דדליפט ומתח, ואז אתה מסיים את זה, אתה נכנס לאיזושהי עבודה אירובית, כאילו לשילוב של עבודה אירובית עם עבודת זה. בדיוק, כזה. או שהיא מחולקת לשניים, או שהיא או שזה אמרו שלוש דקות תחתרו, אמרו שלוש דקות, לא יודע, 5 פוש-אפס, קאבל סווינגס, אייר סקווטס, מתחלפים. אבל כן, אבל כן אני גם מאוד חשוב לי. כל אימון זה נכנס, יש אימונים שאני טיפה מקצר אותם, ואז אני נגיד עושה את זה, כאילו לא מקצר את האימון, אלא מקצר את זה, ויותר עושה את זה מעוגד, אז אני אעשה את החלק של של הקונדישנינג משולב, אולי אני אלך על משהו אחר, היום זה יהיה רק יותר עבודה אירובית, היום זה יהיה רק יותר עבודה כזה מתקוני סטייל, אבל כן, כל אימון זה נכנס, זה פשוט דורש א', שיטה ומאמנים שיודעים וממוקדים על מה הם עושים, כלומר מאמן לא יכול לבוא ולבזבז את הזמן, הם מקבלים ממני הקלטות בתחילת, לפני כל תחילת יום אימונים, על איך בדיוק להעביר כל חלק, הם גם עוברים הדרכה והם יודעים בדיוק מה כל חלק אמור להכיל, הם יודעים איך שנגמר החלק הזה, להגיד למתאמנים איזה משקלים לקחת ומה עושים עכשיו, אז אתה כמעט ולא מבזבז זמן על המעברים, ואתה מספיק, נגיד, כל חלק להקדיש לו 8 עד 12 דקות, נגיד, ואתה מקבל את כל מה שאתה צריך. מה זה דורש? זה דורש להיות על הזמנים, להבין שאתה בא לעבוד ולא בא לבלבל את המוח. זה גם נותן זמן מנוחה, כן? זה לא שעובדים, חלק מהכיף לבוא לאימון קבוצה, זה, אתה יודע, קצת דבר, קצת להרגיש אנשים. וזה דורש יצירתיות ומקצועיות שלי, שזה מה שאני עושה, יושב יום יום ורואה איך אני מכניס את זה עם זה, איך זה בא לידי ביטוי, איך אני לא חוזר על אותם דברים, וזה הדברים שגורמים למתאמנים להתמיד, שהסתכלתי על מה עובד בשיטה שלנו, אז הבנתי, מאוד מגוון, עובד בדיוק על מה שהם רוצים ומרגישים וצריכים, וזה תמיד מאתגר אותם עוד, כלומר, אני לא משאיר את זה ברמת הטוב, בוא נעשה פעם, בוא נעשה כוח, בוא נתקדם לדבר. אני נותן, זה תוכנית, נגיד עכשיו אנחנו בתוכנית כוח, שהשבוע זה השבוע השני שלה. אני בונה להם תוך כדי סטריק פרס ודדליפטים. זה משהו שהוא חשוב לי, שיהיה למתאמן את ההישגיות שלו אם הוא רוצה. מי שזה פחות מעניין אותו, פשוט הולך על, אתה יודע, סטנדרט. אבל תמיד מגוון, הרבה וריאציות שאתה יוצא מהעולם של סטריק פרס, בק סקווט, דדליפט, מתח, אתה מקבל את זה שיש לך פתאום, לא יודע, עבודה על כתפיים מכיוונים שונים, ועשה כל סייקל כוח מגוון ומאתגר דברים שלא ציפית. ובתור אחד שמגיע מתחרות 4 שנים, מתכונן על אותם דברים בדיוק, אתה מבין איזה כיף זה פתאום לגלות אתגר בעוד דברים שונים, ואז אתה גם רואה שזה לא פוגע לך בנראות. הייתי מתאמן 3 שעות ביום, היום אני מתאמן 45 דקות ביום, ואימון אחד בשבוע שלי זה אימון, כמו שאמרת, שפגטים ובייספס, ועדיין התוצאות הן אותן תוצאות, ואם אני אכנס עכשיו לאיזה מתקון קרוספיט ארטקור, ואני עושה כאלה לפעמים, יש לי את אלמה וכמה חבר'ה שרוצים להתחרות עוד בכושר גופני, אז אני אכנס איתם לאימונים כאלה, אני עדיין מגיע לשם ועדיין המשקלים שם, פשוט זה לא מה שאני עושה כל יום כל היום. מן הסתם שעכשיו אולי אני לא אעשה את אותו זמן בדיוק שהייתי עושה יום לפני ה-RFA, אבל זה עדיין באותו אזור, אז זה אומר שזה עובד וזה שומר על האיכויות של הדברים האלה. זהו. מגניב. כן, זה, כאילו, האמת שזה, זה בית מעבר כזה ממועדון קרוספיט למועדון אימונים פונקציונליים שהוא לא, לא בולשיט. שזה מה ש, זה כזה, זה, אלה הדברים שלי יצא לעשות, כאילו, אני, יש לי, אני מלווה מתאמנים,
וכותב אימונים לבוקסים, סלש מלווה כזה מועדונים. אז זה מה שיצא לי לעשות כשפנה אליי אופיר מלאנג' מבר שבע, אז ישבנו והייתי כזה, וואו, כאילו זה מה שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו יכולים לעשות כזה עבודת כוח, בדי בילדינג, בלי סקילים מסובכים, יש להם גם הרבה מכונות במועדון, יש להם כאילו 4 מכשירי חתירה, 4 אופניים ו4 מכשירי ריצה. אז כל אימון כאילו, אם יש קונדישנינג באימון, די, רצים, כאילו, עושים אימון שהוא אירובי, כאילו כזה אירובי באמת, כאילו בוא תעלה על המכשיר, הוא פשוט תעביר עליו זמן, כאילו לא צריך להתפזר, תהיה פה, כאילו תהיה מרוכז, וזה, לי אישית, כאילו כמישהו שבונה את הדברים האלה, אני ממש נהנה, כי זה נותן לך כאילו חופש שבקרוספיט אין לך אותו. שניים הדברים שאני מאוד אוהב בדבר הזה, בתוכנית הזאת שאני מייצר עכשיו, כאילו בשינוי גישה הזה, זה שאלף אתה באמת יכול להתמקד במה שאתה מבין שהמתאמן והלקוח נקרא לו צריך. כלומר, לפעמים שאתה מחפש רק איזה, איך יהיה לו קשה במתכון, או איך הוא יפתח עוד תסכיל הזה, אז אתה רק מייחס לזה חשיבות באמון. אתה לא מגיע לכל מה שאתה מחפש מסביב, וכשאתה רוצה לבנות כושר אצל המתאמן, ויכולת התמדה לאורך זמן, אתה מבין שמה שהוא צריך ומה שהוא רוצה זה... זה עולמות אחרים שכאילו כמו שאמרת יש לי חופש לבנות לו את זה, אני לא מקובל לעכשיו בוא נעשה מתכון נגמור אותך, או כן. בוא רק נבנה עכשיו בקסקוט כבד, כי זה לא מעניין את המתאמנים שלי לצורך העניין רובם אם יהיה להם בקסקוט 120 או 118, אנחנו מדי פעם נעשה וננסה להגיע לאיזה סי וזה כיף, אבל זה לא העניין, מעניין אותם לבוא ולהצליח להתמיד לאורך זמן, שיהיה להם כיף, שיהיה להם מגוון ושהם ירגישו תוצאות. ולא דיברתי על זה מעבר, אבל כמו שאמרת שאתה עושה בלנג' נגיד, אז יש לי גם את האימונים הספציפיים יותר, יש לי אימון שהוא פול בדי, כל התוכנית מבוססת על פול בדי, שיש לה יתרונות מדהימים לפול בדי, זה לא מתאים לכל מתאמן הכי מתקדם אמנם. נכון, אבל אנשים שמגיעים פעמיים או שלוש, זה... בובה. גם אני עושה את זה, ואני עושה 5 פעמים בשבוע. אבל היתרונות זה שאלף אתה באמת עובד על הכל. ולא משנה באיזה יום אתה בא, והרבה פעמים אנשים, במיוחד נגיד אתה יכול להגיד, הנה אתה עכשיו באוגוסט, יש לך ילד בבית, אתה לא יודע באיזה יום אתה בדיוק יכול להגיע להתאמן למה וזה, אתה יודע שלא משנה מתי תגיע, אתה תקבל את המנת כוח והמנת אימון הטובה שאתה צריך, וזה לא יהיה עכשיו, אם הייתי במקרה בראשון והפעם אני שוב פעם בחמישי, אז יהיה תמיד אותו דבר, סקווטים ודדליפט, ואז עבדתי רק על הרגליים בשבוע. אלא באמת אני מקבל יותר. לאיזה בנצ'מרק של 150 חזרות של וולבול. עכשיו זה גם קשש בנצ'מרקים, אבל צריך לדעת לאזן ביניהם. והדבר השני, אז זה בקטע של הפול בדי, אבל גם יש את האימונים הממוקדים יותר, אז יש לי אימון שהוא פול בדי, שהוא כל האימון רק סופר סטים של כוח, שם אני יותר מתמקד בכוח. החבר'ה שבאים יודעים שהם באים עכשיו 50 דקות שעה של סטים של כוח, פחות ממהרים, פחות רצים באימון, ואתה מוצא את עצמך שלא כמו פעם, שלא כמו שאתה רגיל לרדוף אחרי יאללה מתי המתכון כבר תן לסיים עם זה, אני בא לעבוד על כוח, אני בא לפמפם, אני בא לעשות סט של חדר כושר עכשיו, אני בא לעשות סט עכשיו של וייט ליפטינג, אני בא ואני מצליח להגיע לדברים האלה. עד שני יש לי אימון שהוא נקרא, הוא כמו אנדיורנס, הוא מיקס קרדיו כזה. שם אני עושה קרדיו, שם אני שם אותו 10 דקות על מכונות, 10 דקות על מתכון קלאסי, 10 דקות מתכון עם יותר עבודת ליבה, ובסוף יוצא איזה 40 דקות שאני בדופק גבוה במאמץ, ממש כמו איזה ריצה ארוכה, פשוט הרבה יותר פן והרבה יותר מגוון. גם באימון הקלאסי אני שם אותם 10 דקות על מכונה לצורך העניין, אבל פה אני ממש יודע שזו המטרה. נותן לזה את הזמן. ובהתאם למטרות שהמתאמנים שלי אומרים מה המטרות שלי, אני בונה להם תמהיל של אימונים, אני תבוא לאחד פול בדי, אחד אינדיורנס ואחד קלאסי. אני חושב שאיפשהו גם, גם כאילו היום, אתה יודע, אם, כאילו אין היום באמת מאוד, הרבה מאוד מועדוני קרוספיט שמעבירים, אתה יודע, קרוספיט כמו שהוא רשום, כמו שהוא רשום, אני עכשיו אכנס לקאפ, שזה הקרוספיט אפילייט פרוגרמינג, ואנחנו נסתכל על איזה אימון, לא יודע, סתם, אוקיי, אז אימון, 15 על זמן, 15 chest to bar pull-ups, 7.5 מטר הליכת ידיים, זה האימון. אין עוד חלק בהתחלה, אין חלק בסוף. אז אומר, אוקיי, אז איך זה נראה? אז יש זמן ליד הלוח, 4 דקות, הגיוני, ואז יש חימום כללי, שעושים קצת, עושים כזה אמרפ של 6 דקות של ג'אמפינג ג'ק, סינגל ארם דמבל פרס, וקצת ברפיז, וזזים, שזה נחמד.
זה כאילו, זה חכם שמכניסים פה איזה מטקון כזה, סוג של, ועוד שתי דקות מכונה, אז שמונה דקות אתה פשוט זז וקצת מזיע, מגניב. ואז אתה מתחיל לתרגל. יש לך תרגול של chest to bar, ואז יש לך 10 דקות של תרגול של הליכת ידיים. ואז יש לך 3 דקות של חימום לאימון עצמו, ואז נכנס לאימון. ואני מסתכל על האימון הזה, ואני אומר, וואלה, כן, 90% ממתמני המועדון לא יצליחו להפיק מהאימון הזה, גם בגרסות סקיילינג שלו, לא יצליחו להפיק את מה שהם באמת, למען מה הם באים. כי רוב האנשים בסוף באים בשביל אסתטיקה. אין פה מה, כן, יש את אלה שמבינים שגם זה איזושהי פנסיה תפקודית שלהם להתאמן, אתה יודע, הם משקיעים לזה, אבל עדיין בסופו של הסיבה העיקרית של רוב האנשים להגיע זה כי, וואלה, בא לי להוריד חולצה ולראות טוב יותר, זה, אתה יודע, אני מרגיש לו, כאילו זה, לרוב זה אסתטיקה. אבל גם אנשים שזה פנסיה תפקודית שלהם, כנראה שצ'ס טובר לא יהיה להם רלוונטי בבטרפליי. כן, ואז אנחנו, אבל היום אתה תראה במונו קרוספיט, נגיד את זה, את החלק הזה באימון, כנראה שאתה תראה אותו יותר מעודן, אתה תראה איזה chest to bar ואיזה שהם פוש-אפס, אבל אתה תראה לפני זה יש עבודת כוח כנראה, אתה תראה כאילו יותר דברים, כי אחד, כדי להעביר את זה מעניין, כי יש אנשים יצאו ויגידו כזה, וואו, איזה מגניב זה קרוספיט, כמה למד, flow master, אתה יודע, הוא בא, הוא כאילו נותן מופע של שעה, ואנשים יוצאים כזה ב, לא יודעים בכלל מה הם עברו, אבל היה להם כיף. ואם הוא לא יכול לעשות את זה, אז זה כאילו אנשים יגיעו לאימון הזה, פעם, שתי אימונים כאלה בשבוע, ואתה מבטל מנוי. אחד הדברים ששמתי לב זה שאנשים, כשהייתי בהתחלה בשנה הראשונה במועדון קרוספיט, שאנשים אהבו כאילו בקרוספיט, זה היה כשאני מביא איזה אימון קרוספיט, ואני פשוט נותן שואו מטורף שלי. כלומר, אם לא הייתי נותן אימון שואו עכשיו שלי, אז זה היה משעמם, וקלטתי את זה על מאמנים אחרים, שהייתי מאמנים אחרים בהתחלה, וראיתי שהמאמן בא לא בזה. עשיתי אותו מהאימון הזה, הוא מאפן. כן. אוקיי. ההבנה, כאילו, באמת, מה ש... ככל שיש יותר דברים לעשות באימון, ככה יש לך פחות, כאילו, להיות שואומן. בדיוק. כאילו יש לך יותר חלקים ויותר זה, אז אתה יותר מתעסק בהסברים של אוקיי, את התנועה הזאת עושים ככה, לוגיסטית מסתדרים ככה ועובדים, פחות כאילו עכשיו צריך לשלוף, אתה יודע, איזה הסבר מעניין ללמה אנחנו מצמידים שכמות בזמן. לא, ברור, עכשיו גם זה מאפשר לי, אתה כאילו מגיע לאימון כמו שהראית עכשיו, שבן אדם שמגיע לא, 90% מהאנשים לא עשו שם כלום, גם מי שיעשה הוא יבוא ומה עושה מטון של 6 דקות, אתה אומר, אוקיי, מה בן אדם מחפש? מה מתאמן הקלאסי מחפש? הוא רוצה לראות טוב, הוא רוצה להרגיש טוב, הוא רוצה קצת חברה ושיהיה לו פאן, וזהו, ולהתמיד. אז אתה אומר, אוקיי, אז זה לא רק, אז התנועות האלה לא כל כך רלוונטיות, הן כנראה יכולות לגרום לפציעה הרבה יותר מהר, והזמן לימוד שלהם הוא הרבה יותר ארוך. כן, אם יש לי מתאמן מתקדם שיכול להגיע לסל יכולות האלה, זה נחמד כי זה יכול לתת לו את הבוסט ואת הגיוון ואת המקפצה כזה לדברים מעניינים יותר לפעמים. אבל כמה כאלה יש? כאילו, כמה כן. כאלה יש, ואז אתה רואה, כאילו, גם בפועל, בפרקטיקה, איך זה בא לידי ביטוי. אבל כמו שאמרת, כן. שהסקילים הם פשוטים, ואתה לא צריך לתת שור עכשיו, אני אוהב לתת שור, אני גם מאמן, אבל השור עכשיו שאני נותן, הוא באיך אני מגוון, איך האימון נהיה באמת כיפי כל פעם, גם שזה נהיה תנועות פשוטות, ואיך אני מצליח להגיע ולתת דגשים, כשאתה במחשבה של קרוספיט, אתה חושב על מסל אפ, אתה רואה את הבן אדם עושה בנט אובר, הוא לא יודע להחזיק את הגב. אתה מבין עוד כמה יש דגשים לתת אחורה. אז אתה יודע, יש לי עכשיו 10 דקות, הם בעבודה של פאמפ, של כוח, של אסתטיקה. אני יכול לראות, ללמד את הבן אדם איך לעשות כמו שצריך, בנט אובר רואו, איך להחזיק את הגב, איך כאילו בייספס, אנשים עושים את זה כקלינים תמיד. תמיד יש איפה לתת דגשים. תמיד יש איפה לתת דגשים, תמיד יש איפה לתת... בוא, אני אשאל אותך עכשיו. אני רוצה לשאול, כאילו, בסדר, לתוכנית הבנו, אז יש מודני קרוספיט יעשו את זה משהו אחר, שאגב, בסופו של היום אתה יכול להיות אפילייטד עם קרוספיט ולעשות מה שאתה עושה היום. פשוט זה יהיה קצת מוזר ללקוחות. פשוט זה יהיה קצת מוזר כנראה לאנשים שמגיעים, ולך אולי זה יהיה קצת מוזר, אבל בגדול אתה יכול לעשות את זה... זה מה שעשינו בהתחלה, אגב. זה מה שעשינו בהתחלה, פשוט... אז אני רוצה לשאול, כאילו, סוג של עסקית, סלש כזה, מבחינת מתאמנים עצמם, איך הם מקבלים את זה, לא יודע, זה שאתם לא אפילייטד עכשיו, וממש כזה בתוך ה... פונקשנל בדי בילדינג הזה שלכם, האם זה עוזר לעסק, כאילו האם משהו השתנה מאז שהייתם קרוספיט, פשוט מעניין. מה שהשתנה זה שהמתאמנים יותר מהירים, אני מתעסק בפחות פציעות, אני מתעסק בפחות פציעות חד משמעית, ואולי גדלתי פי 3 מאז שעשיתי את הצעד הזה.
כי שמתי לעצמי את הצל הזה בצד. את הצל של, רגע, מה זה האימון הזה שאתה בונה? אתה קרוספיט או לא? מה זה? מתקשר אל הכוח. אתם קרוספיט? לא משנה. אתם לא קרוספיט? לא משנה. כן. אני אוניקס, זו השיטה שלי. זו שיטה מיוחדת שאני בונה. אני למדתי בהרבה עולמות. אני הייתי שחקן טניס. הייתי ספורטאי עצן לפני הצבא, בכושר גופני, כאילו, מטורף. התחרתי בתחרויות כושר גופני. הייתי מועדון קרוספיט במשך שנה. תוכנית שאני בונה היא משלבת את העולמות האלה, שיגרמו לך להרגיש, מאגד להם את זה, והם מבינים את זה. אני כבר לא בצל הזה של הדבר הזה. עסקית, חד משמעית, זה היה הצעד אחד הכי טובים שעשיתי, כי לקחתי משהו שאני כבר עושה, פשוט לא הייתי בצל של משהו אחר. איך זה משפיע על המתאמנים? האימונים לא מאוד שונו בשלב הזה שעשיתי. אני כל הזמן משנה ומתפתח איתם, יודע, אני לומד וגדל ומבין יותר דברים, ואיך לשלב אימונים יותר טובים. אבל כן, הורדתי את המעמסה הזאת ממני, וזה מורגש גם להם. יש, אתה יודע, אם ניסיתי להכניס דברים של וייטליפטינג בכוח בהתחלה, אז היום אני לא עושה. אני מכניס אותם לאימונים ספציפיים שזה יותר מתאים. עושה את זה יותר פונקציונלי. במקום לעשות וייטליפטינג, אז אני לא עושה סנאץ', אני עושה הנג פאוור קלין, שזה הווייטליפטינג שבאמת מפתח הכוח מתפרץ, תנועה שדי פשוט וכיף ללמוד ולעשות. וזה כן נותן את האתגר הזה של הענפת משקל. אז פשוט מתאים את זה לעצמך. אז עסקית, זה, קודם כל מקצועית זה הרבה יותר נוח לי, כי אני כבר לא בעננה הזאת. ומה שהפריע לי בקרוספיט שהייתי תחת אפילייט, זה שמבחינתם הייתי עושה בלט. לא יודעים מה אני עושה. לא היה, היום אני יודע שכאילו כן קצת יש לי, אני רואה גם שאתה עם החולצה, אז קרוספיט ישראל קצת יותר אולי מנסים לעזור וזה, אבל בגדול, יש מצב שהייתי עושה בלט והם לא יודעים. מאיפה הם יודעים? לא שלחו לי תוכנית אימון, לא וידעו שאני עושה דברים לפי איזה נפק. היום כאילו יש תוכנית, אבל היא לא, אתה יכול להסתכל עליה, אבל אתה לא חייב לעשות אותה. ישבתי עם שחר ואז אמרתי לה, תשמעי, איזה מטורף מזה. אבל עברתי מבחן, כאילו תגיד את הקטע, עברתי מבחן לפני 5 שנים. כן. כתבתי להם שאני רוצה לפתוח מועדון תחת אפילייט של קרוספיט, כי זה מה שאני כאילו עושה, אימנתי בכמה מועדונים. וזהו, כאילו הם אישרו לי. הם לא יודעים מי אני, מה אני עושה, איזה תמהיל אימונים יש אצלי, מי המאמנים שלי, הם מאמנים שעברו הכשרה או לא, כאילו איזה שם אני עושה למותג הזה, טוב, לא טוב, יכול להיות שעומדים על קצות אצבעות ועושים ככה כל האימון, כאילו בלט, ואתם לא יודעים, אז מבחינת אנשים בשואם, קרוספיט זה בלט לצורך העניין. ואז אמרתי לעצמי, כאילו בתהליך הזה, אז למה אני בכלל קורא לעצמי ככה? כי אני רוצה להיות אחד שעושה קרוספיט, או כי, כאילו, כי זה מה ש... זה התודה שלי? לזה שכאילו התחברתי לזה והחלטתי לפתוח מועדון. זהו, ואז כאילו עשיתי את השינוי תפיסה, אז זה מאוד הציג. אז רגע, יש היום מועדון קרוספיט בשום? כאילו, אפילייטד? לא. אפילייטד קרוספיט? אין אפילייט. מה, ויש לך שם מלא אנשים שמתאמנים. אני פעם אחת באתי לשם לבקר את רימוב, מאור כהן ברימוב, ואני פשוט ראיתי מלא אנשים מתאמנים. עזוב המועדון, פשוט רצים, ובאזור תעשייה, ורצים, ואני כזה, מה יש לכם? אנשים, מה יש לכם? זה מקום מאוד סוציו-אקונומי גבוה, אנשים יש להם הבנה, הבנה של, אתה יודע, אנשים שגרים במעמד סוציו-אקונומי גבוה, אז מבינים גם שכנראה כושר זה מה שמאפשר להם דרך חיים טובה יותר. אז אתה תראה, כאילו, מי שלא מתאמן במועדון פה, המקומות של ההליכה פה, כאילו, השבילים, כל הם רצים, כל הם מלא גינות כושר פעילות. לא, אני נסעתי כזה, פתאום מסתכל, אני כזה... זה מדהים. אוקיי? זה גם אמצע שבוע, סתם איזה יום, זה לא איזה יום מיוחד, פשוט אמצע שבוע, ערב. לא, זה מטורף. יש לנו קבוצת כושר קרבי, שאנחנו עושים את האימונים בפארק, עם 30 חבר'ה, אתה תלך לפארק ואתה תראה עוד קבוצת ריצה, עוד קבוצת זה, עוד אנשים שבאים לרוץ, ממש מקום שעושים בו הרבה ספורט. המודעות פה גבוהה, לטעמי רוב המקומות פשוט לא מספיק מקצועיים. ואז פה מגיע ההבדל המשמעותי, שאתה מביא את המקצועיות. כן, כשפתחנו את הקרוספיט, אז היה סביב זה קצת יותר עדים, זה היה לפני 3.5 שנים, ואז היה פה איזה סטודיו אחר שעשה קרוספיט, נקרא לזה ככה, אז הוא... מה שאתה עושה היום? ניסה לעשות... ממש, אז הוא עשה, לא, אז הוא עשה אפילייט, תבין, אז הוא עשה אפילייט כדי להראות לי, אני גם פה. וואלה. לא כזה עניין אותי, והוריד את זה אחרי 1.5 שנה. רק כדי כאילו להגיד, אתה לא תהיה פה היחידי, כאילו אל תיקח לי את העבודה, כי אני עושה את זה כבר כמה שנים אצלי בתוך הזה. אבל לא, אין פה, כאילו, אני חושב שגם זה לא מה שמעניין את הקהל, כאילו השם.
לא, אני לא חייב השם, אבל אני כאילו, אני אגיד תכלס, אם עכשיו יבוא איזה מישהו כזה, שוואלה, כן, באמת רוצה לפתוח מועדון קרוספיט, לעשות קרוספיט, לא בולשיט, לא קרוספיט, בא לו לעשות קרוספיט, אמיתי כזה, אתה יודע, זה מה שעושים אצלנו, לא מתביישים בזה שאנחנו עושים קרוספיט. מה, רינג מסל-אפ וזה? כן, מה עושים היום? באים, מתרגלים ולומדים לעשות רינג מסל-אפ, ואז באימון אנחנו נעשה נייט. אז אני הייתי שהיה בכיוון של זה, והבנתי שעסקית זה הדבר הכי לא טוב לעשות פה, וגם כאילו לא האמנתי בזה. תשמע, זה לא שלא צמחתי והתחלתי את הדברים האלה ואת התהליכים האלה, פשוט אני לא חושב שזה מה שנכון למתאמן קלאסי, אז טיפה שיניתי, אבל כן הייתי יותר בכיוון הזה, והיית, זה לא צובר פה תאוצה בכמות פסיכות, כי קשה להתמיד בזה לא עוצמה. ושם זה מקום של מתמידים בקטע הזה, כאילו אפשר ליצור פה קהל מתמיד, כי זה אנשים שמבינים שכושר זה חשוב. היו לי מתאמנים כאלה, הצלחתי כן להביא אותם לעולם שלי, כי הם, אתה יודע, אתה מתבגר עם השנים, וגם אני הייתי עושה פעם, 5 פעמים שבוע רינג מסל אפ, והיום אני מסתכל על התרגיל הזה ואני אומר, איי, הכתף. אבל אין פה כזה שהוא תבוא ותעשה כל האימון סנאצ'ים, ואז תעשה מסל אפ ל-30 חזרות, וזהו. לא כזה, אני הייתי הכידי שבכיוון, וזה כבר לא קיים. אבל כן, יש לי את ההתאמות, יש לי אימון שאני נותן אייסקילס. חבר'ה, שאני יודע שהם חפשים את זה, אני נותן להם את ההתאמה באימון הזה, אתה מבין? ואז אני יוצר איזה. שאגב, אחד השינויים הכי גדולים... השאלה הייתה כזה יותר כללית פילוסופית, כאילו, האם יש מקום, כאילו, לפי דעתי, בסופו שם יש מקום בכל עיר או מיקום גיאוגרפי למועדון קרוספיט אחד שבאמת כאילו... שבאמת יגיד שזה מה שאנחנו עושים שם, כי בסוף... לטעמי אין לזה פה מקום, כי מי שיעשה את זה פה יפסיד. ואז זה כבר שיקול, אתה יודע, שיקול עסקי. מעניין. אגב, דיברתי איתי על שיקול עסקי, נגיד, מאז שאני באמת, התוכנית שלי הרבה יותר מגוונת ומדברת ליותר אנשים, האחוז נשים שלנו צמח במועדון, כאילו, ברמה פסיכית, נגיד. ברמה מטורפת. כאילו, היינו... פחות מאיים. יותר גברים מנשים. קצת יותר רואים את הברידים שלי, בוא, זה סתם. אבל היינו באחוז יותר גברים מנשים בהתחלה, ועכשיו כאילו זה לגמרי השתנה, כי זה גם יותר מונגש, עוד מהם בשם. קרוספיט כמה שהוא באמת יכול להיות מתאים להרבה סוגי, זהו, הוא השם שלו עדיין מאוד הולך לפניו בקטע הזה. כאילו, קרוספיט זה פוצע, אתה מכיר את זה. וזה, במיוחד שאתה מדבר עם נשים, אתה מרגיש את זה. כאילו, האמת שגם לא רק נשים היום, אבל עוד יותר. אני מבין את זה, אני לגמרי. אני אוהב את הפודקאסט, כי אז אני יכול גם להשמיע וגם להביע כזה קצת דעות שהן שונות. כאילו... לגמרי. זה מה שאני אמרתי גם בפרק הזה, שאני דיברתי קצת על כן קרוספיט, לא קרוספיט, שאני עושה קרוספיט כי אני אוהב את זה בכללי, כאילו, ככה לי קל להתאמן, לי ככה, זה מה ש... זה מהדברים שמחזיקים אותי, זה. האם עשיתי תוכניות בודיבילדינג? כן, ניסיתי לעצמי בלימודים של אופקס, ניסיתי לעצמי כל טמפו אפשרי בערך. כשאני שם למישהו כזה, rear foot elevated, goblets, please squat, אתה יודע, ב-offset, עם 3 שניות עצירה. אני יודע איך זה מרגיש, אני ניסיתי את זה, אבל לי זה כיף, אני חושב שזה צריך להיות בתוך תוכניות אימון, במיוחד לחבר'ה שרוצים להשקיע ולהתאמן, אני חושב שזה חייב לקחת איזשהו חלק מהאימונים, במיוחד אם אנחנו מתאמנים עכשיו בצורה שהיא חכמה, אבל אני כאילו נהנה בסופו של איזושהי גישה של כן נעשה את המטקונים, כן נעשה את האופן, כן נעשה את הסנאצ'ים, כאילו כרגע לי זה כיף, בגלל זה אני עושה קרוספיט, לא כי אני חושב שכולם צריכים לעשות קרוספיט. אני נגיד רואה את אחת הבעיות בקרוספיט זה שכאילו התהליך ההתחלה של רוב המתאמנים היא צריכה להיות יותר כזה body building ועבודה כמו שאתם עושים, full body, שיתחזקו פשוט, שידעו כאילו נכון. לעשות, אתה יודע, bench ו-incline bench ו-bent over rows ולהיות חזקים שם, ואז המעבר לקרוספיט הוא הרבה יותר סמוד והרבה פחות פציעות והרבה יותר סקילים שפשוט באים כי אתה מספיק חזק, אז אתה, ככה עושים קיפ, מגניב, זה הולו. כן, זה גם הרבה יותר, מבחינת זה גם הרבה יותר הגיוני, שבא אליי מתאמן פעם לאימון ניסיון והייתי עושה לו באימון הראשון power clean וkeeping pull-ups, לצורך העניין, עכשיו אני נותן למתאמן הזה לעשות eye-pull ו-ring row, כאילו על אותם תרגילים בדיוק, אתה אומר, אוקיי, אני בונה לו בסיס, אחרי זה, ניתן לו מוד ונעשה עם power clean.
כן, שבגדול בקרוסט אתה אמור לראות על זה כסקיילינג, אבל כן, אני מבין את ההיגיון, שפה זה כאילו, זה לא, לא צריך לשנות את האימון, זה האימון, האימון הוא לא מסובך, ואז אנשים עושים יותר, אז אני חושב שזה כאילו, טוב, צריך שיהיו כל מיני מקומות. אני מאוד גם מתחבר למה שאמרת, כי אני כן הרבה פעמים, בסוף, בוא, לפני שנה הייתי איתך בתחרות, תחרות, זה לא קורא לזה קרוספיט, כי אין להם את הכסף לשלם את זה, אבל תחרות כושר גופני. לפני שנתיים אפילו היינו עובדים קצת ביחד. תראו אותי, אני מאוד אוהב את הקונספט, ואתה רואה אותי באמת כמו שהוא עכשיו גם אתה אוהב לרוץ, זה מה שאתה אוהב לגמרי, אבל אני מאוד אוהב את זה, וגם אני עושה את זה, וגם אגב אני מכניס את זה לתוך האימונים, זה קורה, פשוט יש הרבה יותר התאמה למי שצריך, אני יודע איך לדחוף לקצה למי שצריך. זה לא שאתה בא לאימון אצלי ואתה כזה טוב, אז אני חושב שיש משהו שבארצות הברית יש ובארץ אין, וזה למה אני חושב שגם אמרת לי פילי, כי אין את השיטה הזאת פה, ואני חושב שאני מהיחידים ששם את זה כשיטה. יש לך מועדוני קרוספיט, שזה ברור לך מה אתה הולך לקבל, זה קרוספיט, ויש לך סטודיו פונקציונליים, שבתחושה, ואם אני עכשיו מדבר איתך על סטודיו פונקציונלי, אתה מדמיין כזה, לא בקטע הזה, אבל אתה מדמיין בנות בטופים מול המראה, או כזה איזה אימון שבוסו, כמו שאמרת, וג'אמפ סקווט, אבל אין את הבן לבן. אבל אני לא מסכים. אני אגיד לך, כי יש. ויש הרבה, וסתם, ברגע שאני התחלתי נגיד ללוות מועדונים, אז פתאום בלאנג' ופתאום בזה, ופתאום עכשיו בבלקרום אנחנו עושים משהו דומה, ואני מכיר מהאינסטגרם כזה עוד מועדונים שהם... הבלקרום נגיד כן, הבלקרום כן, אבל אני לא חושב שיש הרבה מועדונים עם אג'נדה, שהם באמצע ועם אג'נדה, הם יגידו שהם עושים פונקציונלי, איפה אני חושב שזה נופל? אני חושב שזה נופל בגלל שכל מועדון הוא בנפרד, אז אין לך את מה שמאגד אותם ולהגיד, כל המועדונים האלה עושים כאילו איזשהו סוג של functional bodybuilding, כמו שעוד קוראים קרוספיט, כל המועדונים האלה בעל עושים קרוספיט, פה כל מועדון הוא בנפרד, הוא כאילו עושה את השיטה שלו, גם זה קצת דומה, קצת שונה, זה כל אחד, אתם נלחמים, כל אחד נלחם על המיתוג לשיווק של עצמו, ובקרוספיט יש איזשהו, אתה יודע, ובגלל זה אתה גם לא רואה את זה כל כך. בגלל זה כל מה שאנחנו רואים, כשאנחנו רואים מועדון פונקציונלי, אנחנו רואים בוסוים וזה בטר רופס, כי אתה יודע, זה כזה, עד כה כזה זה מה שתפס, אבל אני כן חושב שהיום יש יותר מועדונים שהם, אתה יודע, יש יותר, אבל אני חושב ש... וייט ספייס, אני חושב. אידי על שלוש נישות כזה, חדר כושר, קרוספיט, או איך הוא לזה, פונקציונלי. המועדונים שאני חושב שאתה דיברת עליהם, מה שנקרא, כאילו אני נגיד מגדיר את עצמי שונה, כי אני כן הייתי בעולם של הקרוספיט, ואני הבנתי מה הנתיב שאני רוצה לקחת ממנו, אבל אני אקרא לזה כאלה שכמו שאתה אמרת, קרוספיט, כי זה הרבה פעמים מועדונים שהם הוקמו כמועדון קרוספיט, שלא רוצה לשלם אפילו לצורך העניין. לא, אני דווקא מדבר על אלה שהם כאילו שעובדים, אתה יודע, עושים bodybuilding פונקציונלי בסופו של היום. יש, פשוט לא רואים אותם, כי כל אחד לבד, כאילו כל אחד... עושה את זה בדרך שלו, והם לבד, הם לא מאוגדים, וכן, אתה בשום, לך זה מרגיש כאילו שהמועדון שלך הוא מבין היחידים כזה בארץ שעושים את זה, ולהם מרגיש שהם בין היחידים שעושים את זה. קודם כל אני חשוף לכמה עולמות, אז אני יודע גם איפה אני עומד, כלומר, אני כן הייתי בקרוספיט, ואני גם כן מאוד מכיר הרבה, יש לי הרבה חברים בעלי מועדונים שהם לא קרוספיט, אז אני יודע איפה אני עומד בין העולמות, וכאילו, סוף, איפה אני משבץ את עצמי, ממקם את עצמך, כן. בדיוק. לא מכיר הרבה מועדונים עם אג'נדה בקטע הזה, כי אני מכיר הרבה מועדונים שאומרים אני סטודיו פונקציונלי, ואז זה ממתג אותך בתור סטודיו פונקציונלי. הייתי בארצות הברית, נסעתי 10 ימים לניו יורק, רק כדי לחקור וללמוד ולראות איזה סוגי מועדונים יש. שם יש לך סקאלה הרבה יותר רחבה, כלומר, יש לך... כאילו הייתי במועדון קרוספיט אחד בניו יורק, מתוך 15 מועדונים שהייתי, והוא היה הכי מאפן מכולם. עכשיו, ברור שניו יורק זה השואו, ואתה לא תראה את הדברים הקלאסיים, שאם תלך לפרברים, אז כנראה שהמועדון קרוספיט הם קצת יותר תופסים מקום, וקצת יותר קהילתיים וזה. אבל... בקיצור, יש הרבה שיטות נגיד, שבארצות הברית זה ממש שיטות, שבארץ הם... כאילו אולי הם נמצאות איפשהו בתוך מועדונים, כמו שאמרת, אבל הם לא בחוץ כשיטה, כלומר. בארצות הברית, functional bodybuilding הוא באמת גדול, כאילו יש הרבה מועדונים כאלה, הבוטקמפים אפילו, לכל אחד יש את הסטייל שלו,
והייחודיות שלו, יש חדרי כושר שהם הרבה מעבר לחדר כושר, כלומר, לך לאיקווינוק סטייל, אתה משהו מטורף. שלאט לאט... ראיתי את המשכורות של מאמנים באיקווינוקס. אני לא יודע מה אנחנו עושים פה. זהו, אבל אני מאוד בין שתי העולמות האלה, בתור מתאמן מתחרה. כלומר, אני לא שם את עצמי, אני כן שם את עצמי כחלק מהעם, כן, אבל בסוף אני יודע שאני טופ 5, טופ 3 מתאמנים שהיו בכושר גופני בארץ לפני כמה חודשים, אז אני מבין שאני לא צריך להסתכל על עצמי כמו כל מתאמן אחר. ומה שאני עושה זה, כן, אני מרגיש שהצלחתי למצוא את הנתיב שהוא בדיוק משלב בין העולמות האלה, ולא נותן לי את השיעמום של החדר כושר, אבל כן נותן לי את העבודה הקלאסית משם שאני רוצה, לא נותן לי את האובר הגזמה כזה שאני מרגיש שאני חווה בקרוספיט, אבל כן נותן לי את הפן הזה של לדחוף לקצה שיש שם לפעמים. זהו, זה אחלה נתיב שאני מאוד שמח שאנחנו בו. וואה, מגניב. כן, לגמרי. אני שמח שזה, שקצת שיתפת מהחוויה שלך של דאפיליאציה. כן. הייתם צריכים לשנות הרבה, כאילו גם, אתה יודע, הלוגו, הצבעים, המיתוג, כל הכזה, איך שאתם מדברים, כל השפה המיתוגית שלכם, זה השתנה, וכאילו מה שעשיתם את זה, זה השתנה קצת, כי היה לכם שם חזק גם ככה, הקרוספיט אוניקס, אז המשכתם עם זה, אבל כאילו השאלה שלי היא כזה, לפעמים, ב-90% מהזמן שאנחנו עושים משהו שהוא קשור למיתוג, לוגו עם צבעים, אתה יודע, כאילו משחקים עם זה, זה תמיד נראה לנו כמשהו חשוב, בפועל זה אף פעם לא, כאילו זה לא מה שבאמת מביא את האנשים, זה לא מה שבאמת מעביר את האימונים, אבל לנו בראש תמיד כזה, לאנשי, או, חייב שהלוגו יהיה מושלם, או, חייב שזה יהיה הצבעים. הסיבה לזה, כי אני חושב שזה מחבר אותנו רגשית כזה לעשייה או למה שאנחנו עושים. ואז... כאילו ברגע שאתה עולדת את האפילייט, אז הייתם צריכים כזה קצת לשנות את הווייב, את האווירה, כדי שתרגיש, כמו שאמרת, עכשיו אני לא, אין לי את הצל הזה של קרוספיט. אז באמת, איך זה היה? בקטע המיתוגי לא שינינו יותר מדי, כאילו המיתוג שלנו היה, הדגש היה על אוניקס מההתחלה. כאילו זה היה אוניקס, עם הסמל של אוניקס, המילה קרוספיט הייתה רק בכזה, באופן רשמי. אז המיתוג נשאר אותו מיתוג, לרוב המתאמנים לא היה קשה עם זה, אפילו לא היה יותר מדי כאילו איזה חיכוך עם זה, כי הם כזה מבחינתם זה לא אישיו. אז אני חושב שזה היה יותר, נגיד סתם, קרוספיט הרצליה, עומרי פלד. אז לא, זה נראה לי היה יותר אישיו, כי הוא מהראשונים שהביאו את זה לארץ. וזה היה מיתוג מאוד חזק, שנים, קרוספיט הרצליה, אתה בא לשם כדי לעשות קרוספיט בהרצליה. פה זה היה די בהתחלה. כלומר, אחרי פחות משנה, המתאמנים שהגיעו, הבינו שהם לא הגיעו בדיוק, כאילו ניסינו לשכנע אותם, וזה גם אחד הדברים שזה, שהתוכנית היא לא הקרוספיט הקלאסי שהם מכירים, בגלל זה אין להם מה לבחן. כי כשאתה אומר פה, חשבתי שאני אגיד את המילה קרוספיט בשום, אז יבואו לי פה הרמות בדלת, ב-day one. והבנתי שזה ממש לא ככה. קודם כל, מי אתה? מאיזה תוכנית יש לך? מי המאמנים שלך? איך אתה? מה השיטה של המועדון? מה כאילו קורה בזה? אז אם הייתי עכשיו בונה כמותג במשך שנים על קרוספיט, נגיד כמו עמרי פלד, אז אני חושב שהיציאה מהמיתוג היא קצת יותר קשה. כי יש לך פה מעבר חד שאתה צריך. זה. בסוף אנחנו המשכנו באותו קו, פשוט הורדנו חלק מהשם, שהוא לא היה מספיק מזוהה איתנו. אתה מבין? הבנתי. זה כמו שפשוט תוריד מחלקה מהמועדון שאתה לא מאמין בה, כאילו. מחלקה מהחברה שהיא לא מפיקה לך יותר מדי. אז גם המתאמנים שהיו, אז כן, אתה יודע, אתה עדיין שומע כזה מתאמנים שאומרים קרוספיט וזה, ואתה נותן להם איזה... מה אתה עושה? אתה הורס לי פה, מה אתה זה? לא, אבל... וגם אני לא מתבייש, כאילו, שואלים אותי, כן, התחרתי, כאילו, אני מאוד מחובר לעולם הזה, יש בו דברים מטורפים, פשוט לא אני מאמין שלי לכל מתאמן, או לכל בן אדם, ולמדתי מזה הרבה. אבל מבחינת מיתוג זה לא היה כזה עניין גדול, זה כן היה יותר לשים במרכז את מה שלא שמתי מספיק, כי לא הבנתי את זה מספיק, שזה התוכנית שלי, שזה שיטה שלנו, שזה אני ושחר, והמאמנים שעוברים הכשרות מיוחדות, והם לגמרי הפנים שלנו כמונו, ואתה יודע, מזוהים עם המותג, וכאילו נהנים לאמן את זה, זה מאמנים שלאו דווקא באים מעולם הקרוספיט,
ועוברים הכשרה שלי, או שכן מגיעים עולם הקרוספיט, ואז הם עוברים את הכשרה שלי, כשזה כזה, רגע, תבין, זה משהו אחד, או זה משהו אחר. כאילו, תדבר את השפה הזאת, לא את השפה של מה שאתה רגיל לאמן בבוקס, כי בסוף כן מגיעים אלינו גם מאמנים מעולם הקרוספיט, כי א', אני מוכר שם, וב', אתה יודע, בסוף אין לך מספיק כנראה מאוד עולם הקרוספיט לאמן בהם, להתפרנס בהם כמאמן, אז זה לפעמים יוצר זה, אבל גם מתוך הרבה עניין, יש לנו הרבה פניות, כי זה, המועדון שלנו נראה מיוחד ומעניין, וכאילו אנשים רוצים לאמן בו, אז פשוט עושים את ההתאמות, אבל המיתוג לא עבר שינוי משמעותי, כמו שהוא פשוט יותר התחזק סביב, זה הברנד, לא משהו מבחוץ, לא משהו אחר. מקנים? שאגב, כשפרסמתי כקרוספיט אוניקס, הרגשתי שאני מחזק ברנד שהוא לא שלי, ואז הרגיש לי כזה גם קצת כאילו, אני לא רוצה להתאבד על זה, כאילו, אני לא רוצה להתאבד, כי זה לא אני. יש בזה משהו. כן, מה שנקרא, כשאתה עצמאי, אז אתה נלחם על החיים שלך, פה אתה באמת עצמאי, כי זה באמת השם שלך. זה שלך, כן. יאללה, מגניב, טוב, נראה לי נסכם כזה, צריך עוד להוסיף משהו, כי אנחנו קורא זה 46 דקות, אני אומר בוא נה, מי שיגיע לפה, כנראה שהוא ממש פן. אולי תחתוך את החלק עם הבייביסיטר. זה אני אחתוך, שתי שניות. זה ברור. כן, לגמרי פן, בגדול, השיטה שאתם מאמינים בה, השיטה שלנו היא סופר מקצועית ומיוחדת, לא לפחד מהעולם הזה שנקרא לבנות שריר שהוא לא עכשיו רק במתכונים מטורפים. תעבדו מקצועי, תעבדו נכון, ואפשר לעשות את זה, יש מגוון מטורף. ואנחנו מצאנו את השיטה שלנו שגורמת לאנשים להתמיד. מוזמנים להתייעץ, לשאול, לדבר, אני תמיד שמח. זה בגדול. בום. בואו לרוביז.